טוב, שומעים אותי? כן. עדיף בלי רואים. רגע, זה כאילו נט כזה. רגע. טוב, אז אני אתחיל בלי, ואם תרגישו שאם את תגידו לי. אז מה יש טוב? מה? קליקר? לא, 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 לא. אוקיי. אפשר. זה פעם ראשונה שאני עושה סרטות? לא, תחברו תור שנראה את המצגת. אוקיי. טוב, אז אני רוצה לראות את פתרון. So when I was really young, the first grade, I have my older brother, and he brought us this sense. Today we want to organize school. Community bonus. I'm done. That's not good. I'm lying on the fish one, not on the body. The bird that vegan implies feeding, like feeding a bird. Whose text is legible and clear. But the human face isn't a bird. And the breathing isn't feeding. People mumble, people talk fast, people loudly, people have facial hair that could be done. It's that sometimes people have a mouth, people have accents. We love conversations to think things in a studio, run away. I'm putting together a song without all the pieces. I'm not there, I'm alone. I try to grasp what sounds in the middle and then to run. טוב. אולי זה נשמע כאילו מוקצן, אבל זה די מתאר את החוויה שלי, באמת בכל האספקטים. זאת אני. נולדתי ב-1998 במודיעין, ומי יודע מה קרה באותו שנה שקשור לתחום המוגבלות. הם לא שומעים. לא שומעים. אמרתי שנולדתי בשנת 1998 במודיעין, ומי יודע מה קרה באותה שנה שקשור לתחום המוגבלות. למדנו את זה. נכון. טוב, זאת אני, המשפחה שלי, אומרים, בחתונה של אחותי הייתה מפקדת ב-8200, תואר שני בפסיכולוגיה תעסוקתית, אני הייתה סנדוויץ', היחידה במשפחה עם מוגבלות בשמיעה. טוב, אז באמת בגיל 8 חודשים מגלים שאני חרשת, שאני לא שומעת כלום, היום דרך אגב עושים כבר בגיל יום בדיקות שמיעה, בזמנו זה לא היה כל כך מפותח, אז הלכתי לעבוד על ההורים שלי 8 חודשים, ואם אפס ידע בנושא, הם הולכים באמת לחקור מה זה ואיך מטפלים בזה. עכשיו היום יש 2 גישות עיקריות לטיפול בהחדלי שמיעה וחרשים, זה נכון לשנת 2000, היום הדברים הם הרבה יותר מורכבים. אז יש את בית מיכה שהם באמת, זה קבוצות תיבות של מחנכי ילדים חרשים, בעבר זה היה אילמים, ואז תראו את המילה אילמים. הם באמת מודדים יותר שפת סימנים וקריאת שפתיים, בדרך כלל כל הילדים החרשים הם נמצאים באיזשהו גן, ומלמדים ומספקים להם את כל השירות. לעומת זאת, יש את ה-AV ישראל, זה באמת אודיטורי ורבל, שזה הגישה השמיעתית המילואית, הם א' תומכים בחיזוק שרידי השמיעה, גם תרגול תקשורת באמצעות כיסוי הפה,
ככה הם מאמנים את הילדים, כמו המסכות, זה היה החיים הראשונים שלי בעולם, זה באמת ללא קריאת שפתיים ושפת סימנים. עכשיו אני אקריא מיתוסים על כבדי שמיעה וחרשים, ואני רוצה שמי שחושב שזה, רק מי שחושב שזה נכון, שירים את היד, סבבה? אז במיתוס הראשון, האם כל החרשים יודעים לדבר בשפת סימנים או לקרוא שפתיים? מי חושב שזה נכון? אז לא, זה לא נכון, יש כאלה שלא יודעים את זה ויש כאלה שלא יודעים את זה. אני למשל לא יודעת שפת סימנים, לצערי. המיתוס השני, האם כל החרשים הם חרשים אילמים? מי שחושב שזה נכון שירים את היד. זה ניסוח שעד היום משתמשים בו כל הזמן בעיתונות, זה מעצבן ומקומם. חרשים הם לא אילמים, הם יודעים לדבר, הם יודעים להקפיא קול, זה שייך לתקופות הרפופות. והמיתוס השלישי, האם מכשירי שמיעה הם כמו משקפיים? מי שחושב שירים את היד. אז תנו לי לבאס אתכם, זה לא כמו משקפיים, הלוואי, זה לא. זה כן עוזר, זה משפר, אבל אני לעולם לא אוכל לשמוע כמו אדם רגיל. טוב, אז אני ככה אסביר קצת בקטנה, שזה יותר מורכב, אבל להקשיב את זה, יש מכשיר שמיעה שזה מיועד ללמידה קלה עד בינונית, בדרך כלל אנשים מבוגרים משתמשים בזה, היום יש מכשירים כשהם קומפקטיים ובקושי רואים אותם באוזן, לעומת זאת יש את השתל השבלול, שזה מה שלי יש, זה ירידה בינונית עד עמוקה. זה דורש ניתוח מורכב באזור המוח, עשו לי סייד קאט, בגיל שנתיים. זהו, אני כן רוצה להגיד שההורים שלי הם היו אנטי שפת סימנים, כאילו הם באמת בחרו על הגישה של ה-AV, והם הסתכלו על אנשים עם מוגבלות בשמיעה כנחותים ממני, לא שווים, הם היו כאילו מאוד מתנסים כלפיהם, כל הזמן ישבו אותי, וואי, איך היא שומעת לעומת, איך הוא שומע, איך היא מדברת לעומת, איך הוא מדבר. זה היה לי ממש קשה, הפסיכולוגים שלי עד היום בונים איזה בילות. זה היה חשוב להגיד. בכל זאת, כן, באתי ובחרו, אפרופו מה שדיברנו היום, בחרו כן לשלב אותי בחברה השומעת. סיימתי בית ספר ותיכון יחד, ברוך השם בגרות מלאה. אני כן יכולה להגיד כאילו שהבית ספר מאוד דאג להנגשה שלי, באמת היה FM, רק שהוא עשה רעשים מביכים וזה תמיד מביך אותי, כי הרגשתי שזה מסמן אותי כאילו את המוגבלות שלי, גם כיתות אקוסטיות, אבל כן, לא הרגשתי את המוגבלות שלי כל כך, כאילו, לא יודע, תמיד הייתי מסתירה את זה, הייתי עושה עד היום חזור, אני לא יכולה ללכת עם פוקו, זה קשה לי. לא שידעתי אנשים בזה, כאילו הייתי מאוד סבבה, כאילו קיוויתי שזה יעבור מתישהו. אגב, בתנועות נוער גם לא ידעו כאילו שאני משולבת, שיש לי זה, כל מחנה קיץ מחדש והיה דורש ממני כוחות נפשית לבוא ולספר את זה לרכזת, אפילו החניכים לא ידעו. אבל כן יש נקודה אחת שקרתה שבגיל 9, אז יצאתי עם חברים בסרט, זה נקרא מסע אל בטן האדמה, ולא היה בסרט כתוביות. ואני חוזרת בוכה הביתה, וכאילו החברים שלי לא מבינים מה הסיפור, כאילו אני מבחינתי שילמתי כסף, התארגנתי ואין בסרט כתוביות ואני לא מבינה אותו. אז אני נכנסת לאתר עצומה וכותבת איזושהי עצומה שחייבים לחוקק חוק שיהיו כתוביות. תזכרו את זה. באמת התגייסתי, התנדבתי לצבא, הבית ספר שלנו הוא מאוד מעודד גיוס, היה לי חשוב להיות כמו כולם, והחלום שלי היה להיות בחיל המודיעין, אז באמת היה לי מלא מוטיבציה, יותר צהובה מהשמש, להיות רמטכ"לית, ובאמת למתנדבים התהליך המיון הוא קצת שונה, אנחנו כן יכולים לבחור איפה לשרת, אז הציעו לי את מודיעין פיקוד דרום, באתי אליהם בכיתה י"ב, עשיתי ראיונות, אמרו לי כאילו, שאלתי מה התנאים, אמרו 8-5 במשרד, 5 שושים ברזל, אמרתי יאללה מעניין לקחת. זה לא.
אני באה, אני זוכרת, אגב, עברתי תאונות מתנדבים, 5 ימים, חוויה מדהימה. זה בערך הרגע הכי כיף שלי בצבא, משם הכל הידרדר. אני באה ביום הראשון, ובא אליי איזשהו סמל, ופוגש אותי, עושה לו היי, והוא כזה, היי, אני ניר. לפני שאנחנו מתחילים, איזה שבת את רוצה לסגור? זאת אהבה. ואני כזה, רגע, אני שומע, אני אלך על הבאה, והוא ממשיך, הוא אומר שהתנאים הם, כאילו כל יום זה מ-8 עד 9 בלילה, מסתבר שזה תפקיד מודיעיני מאוד מלחיץ, מי שמכיר את הגזרה יודע, זה דורש טלפונים, זה דורש התמודדות עם מצבי לחץ. אמרתי, יאללה, אני אלך על זה, כי גם לא... אתם יודעים, אני עד עכשיו לא פגשתי את המוגבלות שלי, אבל אמרתי, טוב, יהיה בסדר, אני סומכת על הצבא, הכל בסדר. אבל היה ממש קשה, גם הרגשתי שכאילו החיילים והקצינים לא מקבלים אותי, או יש שם איזשהו קושי בפערים, הרגשתי מאוד מנודה גם, ולמה זה קרה? כי לא השתמשתי מספיק בעקרונות הסינגור העצמי, שבעצם מה זה אומר סינגור עצמי? זה היכולת שהאדם מדבר בעד עצמו, הוא מתווך את הקשיים והרצונות שלו מול האחר. זה מאוד חשוב לאנשים עם מוגבלויות, בכללי בחיים. שכן, הצבא לא ידע הוא ידע. כן. התנדבה, אוקיי? זוכרים מה שאמרנו בהתחלה, תפיסה של חשיבות מאוד מאוד גדולה וערך לשירות צבאי, אנשים עם מוגבלות ברובם קודם כל מקבלים פטור, אז הם יכולים לחשוב אם הם התנדבו או לא, ויש כאן אמירה מאוד משמעותית של החברה הישראלית שאומרת לאותו ילד או ילדה, היית בבית ספר ביחד עם כולם, בגן אולי, בגן הייתי עם כולם, בגן הייתי עם כולם, בבית ספר הייתי עם כולם, בתנועת נוער הייתי עם כולם, אבל בצבא כבר... דווקא הייתי סבבה עם להתנדב, זה היה אמור כזה תנאי יותר טוב. אבל זה משבר, זה מאוד רציני הרבה. ממש. כן, השלב הזה, אני יודעת, אני אומרת את זה. כל הכיתה מקבלת צו ראשון וחלק לא, תלמידים המשולבים לא, זה מה שכן. כן. עכשיו אני אגיד, אני אגיד עוד משהו. לא, אני סתם חושבת על זה שהשיעור של היום מאוד מתקשר להרצאה. טוב. אגב, כן, סיימתי את השירות, עברתי ליחידת המיפוי, ממש אחלה, אפילו חתמתי חודשיים קבע, אז יש איזשהו happy end. ובטירונות מתנדבים, אז הכרתי עוד חברות שבעצם, זה היה בעצם פעם ראשונה שאני פוגשת אנשים שהם כמוני, שמתמודדים עם מוגבלות כזאת או אחרת, אז נוצרה ככה קבוצה, שהיא גם קבוצת וואטסאפ, חלק מאיתנו עם גם חרשות, חלק מאיתנו עם סכרת ומגבלות פיזיות אחרות. ומה שאנחנו עושות כקבוצה, קודם כל טסנו ביחד בבוקרשט, אז תמונה משם, ואנחנו מאוד אוהבות להתמרמר על ביטוח לאומי. כן, העובדת הסוציאלית, הם לא זה, הם לא פה, הם לא שם. וגם סתם הייתה תקופה שהיינו יוצאות למועדונים ביחד, וזה היה פשוט מצחיק. כאילו חלק מהם, קודם כל סתם בנים כזה באים ומתחילים איתנו, ויש מלא מוזיקה, והם תמיד היו צועקים לנו באוזן, אז חושבת לו, כאילו, אנחנו לא שומעות. תמיד הייתי מביאה את הטלפון, פותחת את הפתקים, ואז כאילו מתכתבים. וגם יש לנו את הקטע שלפעמים יש חברה שהיא כבדת שמיעה, והיא מעבירה לנו איזושהי החלטה לא ברורה שאנשים שלחו לה, וזה נראה כמו כתב חידה במרוץ המיליון, אנחנו מנסות לפענח מה אמרו בהחלטה. ומעבר לזה אני חושבת שזה, קודם כל חברות מאוד טובות שלי, וגם יש לי חברים שומעים ויש לי חברים לא שומעים, אבל אני חושבת שמה שמיוחד זה התחושת שייכות הזאת, והתחושה של את לא לבד, בניגוד למה שהיה עד עכשיו. ועוד מישהו מתמודד, גם אנחנו כל הזמן עוברות אחת לשנייה בכל מיני תחומים. ואני תמיד ממליצה לאנשים שגם באים אליי עם ילדים חרשים וכבדי שמיעה, שבאמת לשלוח אותם למסגרות של קבוצות השווים, למשל ארגון הנוער והחרשים שמע, שגל עובדת בו.
זהו, אז באמת השתחררתי מהצבא, והתחילה הקורונה. הקורונה זה היה נראה לי מגפה שפגעה בכולם כמובן, אבל אני יכולה להגיד שבחרשים היא עוד יותר פגעה, כי בעצם היינו עם מסכות ולא יכולנו לקרוא שפתיים, למרות שראינו בסרטון שזה גם קריאת שפתיים, זה לא הדבר הכי יותר בעולם, אבל זה כן חשוב ומסייע. וגם באוקטובר 20, במהלך הקורונה, הלכתי ללמוד ריפוי בעיסוק באוניברסיטת של משפטנים, אוניברסיטת תל אביב, ואני זוכרת ככה, זה היה בזום, ואני זוכרת שבשיעור השני של האנטומיה הבנתי שמצטיינת בכאן אני לא אהיה, והיה לי באמת מאוד קשה, כאילו גם היקף החומר, הרמה, גם כאילו בזום אני באה, אני לא תמיד שומעת, ופה כאילו לפחות יש את החברה שאני יכולה כאילו לבוא ולשאול אותה מה נאמר, אבל הרגשתי כאילו שאני מדברת לקיר, כי זה מה שהיה כאילו לידי, בשעות מול הזום, והחלטתי שאני נושרת, לא יודעת אם החלטתי, אבל זה קצר, ואז איתו באה גם תקופה משברית מאוד קשה, דיכאון, היי ציפרלקס, כל החברים, זהו. ואז עם זה גם נולדה הכרה שבאמת יש לי מוגבלות, שאני אתמודדת כל החיים בניגוד למה שחשבתי שהייתי קטנה, זה קצת עצוב, אבל לא, קיוויתי שזה יעבור מתישהו. כאילו אולי לא ראיתי אנשים עם מוגבלות בשמיעה בסביבה שלי. וגם הבנתי שכאילו אם אין אני, מי לי, כאילו אני פה בחיים, אני כבר בגירה, אני מעל גיל 18, אני צריכה כבר להתקדם בכוחות עצמי, ההורים שלי לא תמיד יהיו פה לעזור לי, זה חשוב. ואני מכירה את הבחור המדהים הזה, שלצערי כבר לא איתנו, נתנאל יהודה לוי, שהוא באמת בחור שהתמודד עם מחלת ה-ALS, ניוון שרירים, והוא היה מהפעילים הבולטים של תנועת לינק 20, שזה באמת תנועה חברתית גלובלית, שבמרכזה אקטיביסטים צעירים הפועלים יחד לקידום זכויותיהם של אנשים עם מוגבלות בחברה, מקווה ש... לצערי הוא נפטר ממש בקיץ האחרון, הוא היה באמת בחור מדהים, והוא עודד אותי להילחם על הדברים שמפריעים לי, ולא להתבייש במי שאני, גם היינו צוחקים הרבה על ביטוח לאומי, וכן, זה גם אגב היה מאוד מעניין לפגוש כאילו מוגבלויות אחרות שהן לאו בשמיעה, כי אני חושבת שזה חשוב, זה מאוד בנה אותי או מראה איזושהי פרספקטיבה כוללת. אוקיי, עכשיו אני אשאל שאלה, כמה אנשים ילדים עם ירידה בשמיעה יש בישראל להערכתכם? וואי, לא שמעתי. מספר או באחוזים? מספר. כמו שמאמרים במונדיאל, 100,000, 200,000, 2 מיליון, 5,000. אוקיי, אז אתם מוכנים? התשובה היא 700,000 איש. כן, זה כמעט מיליון, חבר'ה, זה 19 מנדטים, זה מטורף. גם הרבה אנשים ירידה בשמיעה לא יודעים שיש להם ירידה בשמיעה, ואגב, לפי מחקרים, אומרים שזה רק בגלל, הרבה פעמים בגלל האיירפודס, זה עבור. בגלל שימוש באוזניות, ומה שהמרצה עושה, זה הולכת עם הווליום הכי גבוה באוזניות, עם מוזיקה הרבה שעות, ומביא לירידה בשמיעה. לא מומלץ, מומלץ לשמור על האוזניים. אבל חיים פעם אחת, אפשר גם. אפשר גם לבחור שתל. אז אני רוצה לדבר על, נראה לי התביעה הייצוגית המגניבה בהיסטוריה. בשנת 2013 יש חידוש תקנות הנגישות במסגרת חוק שוויון לזכויות לאנשים עם מוגבלות, וכאילו מה זאת אומרת, מעכשיו יש את החוק הזה ואומרים חבר'ה תנגישו, תבנו רמפות, שיהיה מונגש לחירשים, לעיוורים וכל מי שצריך. בתי הקולנוע שעד עכשיו לא היו עם הכתוביות, זוכרים את הסיפור בגיל 9? כן. אז זה עדיין ממשיך, ועדיין הסרטים הישראלים והמדובבים היו בלי כתוביות. ממשיכים ככה להשתדר, ואף אחד לא מתייחס לחוק הזה. וב-2014 בחור בשם עידור גרנות, שהוא גם מתמודד עם מוגבלות בשמיעה, הולך עם הילדים שלו לקולנוע, רואה סתם סרט מדובב,
חוזר מבואס ועצבני, למה? כן. יפה. אז הוא באמת פונה לאיזשהו משרד עורכי דין, והם מגישים תביעה ייצוגית בדרישה לפיצוי עבור אנשים עם מוגבלות בשמיעה, שנפגעו מהיעדר הכתוביות, וב-2018 מגיע הסכם פשרה, 50,000 כרטיסים יחולקו בחינם לאנשים עם מוגבלות בשמיעה. זו הייתה תקופה מדהימה, פעם לקחתי חברה, אמרתי לה, יאללה, יש סרט בחינם הקבוצה, גיליתי שרוב הישראלים הם גרועים. זה היה סרטים בעברית, לא? סרטים בעברית מדובבים, אבל גיליתי שרוב הסרטים הישראלים הם גרועים. כן, ועכשיו יש סרטים, כאילו כל הסרטים עכשיו בקולנוע עם כתוביות? כן. היום מדהים. אחרי תביעה כזאת לא נראה לי הייתי מתעסקת עם זה. חשוב להגיד שעידו פנה לא סתם למשרד עורכי הדין אבני פלסר, כי העורך דין שלומי אבני הוא גם בעצמו בחור כבד שמיעה, וזאת הייתה התביעה הראשונה. אחרי זה הם עשו עוד תביעה ייצוגית על היעדר כתוביות במשדר של כאן, וזכו בהרבה מאוד כסף שהלך לארגון בקול. טוב לדעת. ובאופן כללי, תביעות ייצוגיות בעולם המוגבלויות זה נישה הולכת וגדלה. אוקיי. אז באמת בהקשר של זה, אני אדבר עכשיו על אקטיביזם וגיבוש זהות, גם עידו השראה, גם נתנאל זיכרונו לברכה, והחלטתי שאני מצטרפת לסיירת ארגון בקול, שבדיוק ניסן אמרה, בעצם בקול זה ארגון כבדי שמיעה ומתחרשים, וזה בעצם סיירת של חבר'ה עם מוגבלות בשמיעה שהם אקטיביסטים, והם מעלים מודעות לכל מיני נושאים, אם זה כתוביות, הנגשה, עידוד חברות ממשלתיות מסחרות, כאילו שיהיה כזה נציגי שירות שהם לא רק בטלפון אלא גם בוואטסאפ. ויש לי שני סיפורים מצחיקים. אז הראשון זה שאחת החברות מקבוצת השוות, לא חשוב שמות, אנה, היא כתבה בזמנו פוסט על זה שהרבה חבר'ה שיוצאת איתם דוחים אותה בגלל שיש לה מוגבלות בשמיעה, והיה לה איזה פוסט ויראלי, 1,000,000 לייקים, מה מצחיק, הצינור, סטטוסים מצייצים, ובאמת הצינור באים ופונים אליה ורוצים שהיא תתראיין לכתבה שלהם שהם עושים על האייטם הזה, והיא אומרת סבבה אין בעיה, אבל בתנאי שיהיה כתוביות, כי אף פעם אין אצלכם כתוביות גם כשאתם משדרים הרבה זמן אחרי. סבבה, וזה מצטלמת, עוברים שבועיים, אנחנו מתרגשות, יאללה, מתי תגיע הכתבה של אנה? הכתבה עולה לאתר, והם כן שמו כתוביות, אבל רק בחלק שהיא מתראיינת. מה זאת אומרת? שגיא הרמן מראיין אותה, אין כתוביות, והוא מדבר פחות ברור. אני התעצבנתי. אז זה באמת סיפור מצחיק ומגחיך את ההבנה. כאילו עשינו כבר חצי עבודה, אז כאילו יאללה. עוד סיפור, זה אגב ביד ושם, הייתי בו 3 פעמים בחיי, גם כחיילת, גם בתגלית, יש שם רק כתוביות באנגלית, שזה גם בעייתי, זה המוזיאון הכי נצפה במדינת ישראל, 1,500,000 מבקרים בשנה, ואנחנו פונים אליהם ואומרים, תקשיבו, כאילו, צריכים כתוביות בעברית, לא רק לכבדי שמיעה וחרשים, יש אנשים מבוגרים שהולכים, ניצולי שואה, יש חיילים שלא תמיד יודעים אנגלית, כאילו, זה obvious. אז הם תמיד דוחים את הטענות שלנו, אין תקציב, אין זמן עכשיו. תקשיבו, אם ילדה בת 12 בטיקטוק, יכולה לשים כתוביות בסרטון שלה, גם יד ושם, תאגיד של מיליונים, יכול, זה באמת לא כזה סיפור. זהו, ואז נגיע לנקודת ציון האחרונה והמשמעותית בחיים שלי, שזה היה הטיול הגדול לתאילנד בהודו, באיחור אופנתי של 4 שנים, השתחררתי ב-2018, רק ב-22 יצאתי לטייל, עם הרבה מאוד משברים ובסטות, וקורונה, ועניינים. אז באמת מכשירי השמיעה שלי התקלקלו פעמיים במהלך הטיול, כן, חוויה לא נעימה, ממש הפקנו מבצע טרנס-אטלנטי שכלל את הטייס שמביא את המכשירים, כן, מקו פוקט, מישראל לפוקט, הוא הביא את המכשירים, פגשתי אותו באיזה מלון מפונפן בפוקט, לא, זה היה חוויה, ואז זה שוב קרה בהודו, ואז אמרתי, טוב, אולי זה רמז לחזור לארץ, אבל נשארתי.
אמרתי, לא משנה, עוד הנחת שתי אוזניים, אני שרת בהודו. ובאמת בטיול, קודם כל כאילו סוג שטסתי לבד, והכרתי המון אנשים, אני לא יודעת מי יצא לטייל, אבל כל הזמן פוגשים אנשים, ועם הזמן הבנתי שאני גם חייבת כאילו לספר על המוגבלות שלי, זאת אומרת, אנחנו בסיטואציות רעשות, אנחנו בזולות, כל היום כאילו מדברים, אני עומדת 3 פעמים וזה לא תמיד נעים, אז אמרתי, תקשיבו, כאילו, לא שומע טוב. ובאמת כל מה היא צריכה כאילו לסנגר עצמי, לתווך את הרצונות שלי, לגלות קישורים חברתיים, והיו כזה 2 טריקים עיקריים שמצאתי ככה איך להתחבר לאנשים. אז הטריק הראשון זה שסיפרתי שהמוזיקה בטלפון, כאילו הבלוטוס מוזרם ישר לשתל, ואז אם אני שומעת מוזיקה אני לא צריכה אוזניות. שאנשים נדהמו מזה, כי תמיד שומעים צריכים כאילו אוזניות, אז לי יש את זה כבר בלתי בגוף. הם היו נטרפים מזה. והטריק השני היה וואי, פשוט בלקאוט. רגע, וואי. לא זוכר מה הטריק השני. שנניח היה צריך כזה שותפות לחדר, אז תמיד הייתי אומרת, תקשיבו, שווה לכם להיות שותפה שלי לחדר, אני לא שומעת בלילה, אתם יכולה לעשות מסיבת טרנסים, וגם, אגב, שדות תעופה זה לא חוויה נעימה לאנשים. עם מוגבלות. וגם לא, כן. בטח השיעור של מבטא זר ומסכות. אז תמיד הייתי כאילו, בשדות תעופה מוצאת איזה ישראלית חמודה, אמרתי לה, תקשיבי, אני לא שומעת טוב, בואי נעשה דבר כזה. את תלווי אותי, תעזרי לי לעבור את הבידוק הביטחוני ואת הצ'ק אין, לי יש כרטיס תו נכה, אנחנו נעקוף את כל התורים, תקצק הכל, נלך לשבת בבית קפה בדיוטי. זה עבד? כן, לא נכנסתי לכלל התאילנדי, וגם, אגב, אופציה מאוד מפחידה, שתמיד אני מפחד שכאילו, אני אף פעם לא אבין את הנושא שירות, ואז ישלחו אותי לאיזה משהו. זה בגדול, וכן היו נקודות בטיול שהכרתי קבוצה של ישראלים, וטיילתי איתם, והייתי איתם בבית חב"ד, ובבית חב"ד מאוד מאוד רועש, כולם כאילו חבר'ה מתבגרים עם הרבה הורמונים ברעש, ואני זוכרת שכאילו הם ניסו להגיד לי איזה משהו, וניסו לתקשר, וכאילו לא שמעתי, והם צחקו, וזה היה כבר עבר את גבול הטעם הטוב, כאילו, זה לא מצחיק שאתה בא עם בן אדם, וצוחקים עליך, וכאילו ממש נקראו עליי, או זלזלו במבטא שלי, או ביכולת שלי לדבר. אז זה הצד הזה, אבל סך הכל כן, יכולה להגיד לסיכום, שהתהליך שאני עוברת, קודם כל הוא מאוד חיובי, כי הוא מילדה שבאמת לא הרגישה את המוגבלות שלה, פתאום אני כן, אני מתקלת בזה כל הזמן, אבל זה בא עם הרבה קבלה עצמית וחמלה עצמית. ואני חושבת שזה תמיד בונה אותנו בתור אנשים, וגם, אגב, הרבה יותר קל לי בחיים עכשיו. כאילו ברגע שאני מבינה שאולי אני לא אוכל לחיות חיים אינטנסיביים, כמו שההורים שלי חיים, או כמו שאנשים בריאים חיים, אולי אני צריכה יותר את השקט או לעבוד פחות שעות, אבל יותר קל לי, כי אני מבינה שזה חלק ממני, אז כל התפיסת המציאות שלי שונה. ולפני שנעבור לשאלות, אני רוצה, הבאתי לכם מתנה, סתם, כתבתי איזשהו פק"ל לעזרים טכנולוגיים לכבדי שמיעה וחרשים, אגב זה גם עוזר לכולם, יש שם כל מיני דברים, דוגמה תוכנות שטובות לתמלול, כל מיני סברים על מה זה להיות לקות שמיעה, כל מיני סרטונים שממחישים את הקושי, זה מגניב, אז אני אחר כך אני אשלח לכם בוואטסאפ וגם אני אעלה את זה לקורס. וזהו, שאלות? כל מחיות לך. שאלות? רוצים לשאול שאלות? שקד, איך את מתמודדת היום בקריאת שפתיים בקורונה הבאה? אני משתדלת, אבל אני כן יכולה להגיד לך שמגיל לגיל זה נהיה יותר קשה,
אגב, כאילו, נכון בשיטה של ה-AV שהם הסתירו את השפתיים כל הזמן, אז זה קצת הוריד את היכולת שלי, כי אולי הם אמרו, אוקיי, אולי תשמעו יותר טוב, אבל הגלגלי הצלה האלה הם פחות טובים עבורה, ואני קוראת שפתיים קצת פחות טוב. כן, אני כן יכולה לשתף שבכיתה קצת קשה לי, כי הרבה פעמים סטודנטים לא מדברים כל כך חזק, ואני שומעת חצאי שיחות, אז אם ככיתה אתם יכולים לדבר יותר חזק, אני מאוד מאוד אשמח. עוד שאלה? אחרונה לקינוח? אני רק יכולה להגיד שזה ממש אני מסוגלת בזה. תודה רבה. היית מאמן, היה מאמן ממש וגם הרחבתי את הידע, יש דברים שלא ידעתי, לא ידעתי שיש גם את זה שפים מסבירים, ואז ממש עובדים על השנייה. זה לא מומלץ. זה לא מומלץ. זה לא שיטה מומלצת, זו שיטה שהיא מאוד דכאנית, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל לא ככה אמורים לחנך ילדים חרשים. אני רק אגיד בשמי, תודה גדולה לכם, ואני אגיד ששקד העלתה כאן היום כמה נושאים מאוד משמעותיים, שקשורים גם לסינגור עצמי, וגם להתפתחות של הזהות שלה ולתפיסה שלה את עצמה בצורה חיובית, וזה בהחלט יתחבר להרבה דברים שנלמד בחצי השני של הקורס. תודה רבה, ניצן על ההופעה.